שלום לכם וערב טוב. הרגשתם כמה חם היה היום? אז באמת, כבר היום היה מזג אוויר שואבי, אבל מחר יהיה הרבה הרבה יותר גרוע. אז גם ראינו הרבה מאוד עננים בשמיים, גם הרגשנו את העלייה בטמפרטורות, ותראו את התמונות האלה. היום בשעות הצהריים לפרק זמן מאוד קצר, 20 דקות, נשבו רוחות מאוד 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 חזקות באזור נדבג, פתח תקווה, תל אביב, וככה הייתה מגבלת ראות, שהראות הייתה ל-150 מטרים בלבד לפרק זמן מאוד קצר, ואחרי זה זה עבר. איזה מין שיקעון קצר כזה, שיקעון קטן עבר בתוך השקע השרבי הגדול הזה שמשפיע עלינו. אז אלה היו התוצאות לפרק זמן קצר באזורים הללו. בואו באמת נראה כמה חם יהיה לנו הלילה ומחר בכל אזורי הארץ. תראו את טמפרטורת המינימום, זה משהו שהוא לא יאמן. הלילה בירושלים 23 מעלות, בתל אביב 26 מעלות. זאת תהיה הטמפרטורה הנמוכה ביותר ב-24 השעות הקרובות. מחר 36 מעלות בירושלים, זה האזור הצונן ביותר. 36 מעלות בתל אביב, 40 מעלות, בשפלה מחר 42 מעלות. בואו נראה מה קורה בצפון, מה קורה בדרום. אז באזורים הצפוניים, צפת, בגליל, גם שם יחסית קריר עם 33 מעלות, רמת הגולן 38 מעלות, ובאזורים הדרומיים כמובן הטמפרטורות חוצות את 40 המעלות. אז מחר זה שיאו של החום, הרבה מאוד עננים בשמיים שיכולים אפילו מדי פעם להוריד גשם, אבל גשם מלוכלך כזה עם טיפות גדולות כמו שהיה לנו בשבוע שעבר, רוחות יכולות להתחזק, אובך גם צפוי לנו בעיקר באזורים הדרומיים, אבל יכול להיות גם באזורים אחרים. ועכשיו נראה את התשקיף לראות מתי כל הדבר הזה יסתיים. אז מחר אנחנו מגיעים לשיאו של השרב, היום החם ביותר בשבוע הנוכחי, ואחד החמים שהיו לנו עד כה. שבת כבר ירידה ניכרת בטמפרטורות, ולמרות הירידה בטמפרטורות, עדיין יהיה חם מהרגיל. רק ביום ראשון, שני, חוזרים לאיזה שם טמפרטורות שיותר מתאימות לתקופה הזאת. זה חם בכל מקרה, אבל יהיה פחות חם. עד כאן, וערב טוב.